נראית פיזית בפועל תופעת הקטנת המוצרים. שלום לאמיר שואן ושלום לחברנו הוותיק אריה פוליש. אתה איש צביעת אמבטיות, אבל גם כוכב רשת ענק. אומרים לי שאנשים בבית יושבים ואומרים שאתה מוכר להם איפשהו ולא יודעים בדיוק מאיפה, אז אני רוצה להזכיר להם, כי אתה כיכבת אצלנו באופן תדיר למדי לפני כמעט עשור, אחרי מונולוג הזעם שלך נגד אנשים שצובעים אמבטיות בהתזה. נכון. ולא עם רולר. עצוב. מזעזע. זה מה שקורה בהתזה כשעושים בהתזה. כל הצבע מתקלף, רבותיי. אסור לעשות בהתזה, ואני חזרתי ואני אמרתי, התזה זה דבר הכי גרוע בעולם, יותר גרוע מהמוות. זה נראה לכם הגיוני? בהתזה? כן, אמרו לי שהחרבת מאז את ענף ההתזה, ובסדר גמור, אנחנו פה כאמור בעניין אחר. אמיר שואן, קח אותנו למוצרים שבאמת התכווצו. יש לך מטר, טוש, לורד, כמו שאמרו בירושלמית. כן, נתחיל עם המגבות, כן. מגבות נהיה רב שימושיות של ניקול, יש פה שישייה. אז כמו שאתה מבין, השישייה הזו בעצם קטנה, זה גם מופיע על האריזה. השישייה הזו קטנה ב-10% בערך, אתה תצטרך פה לדייק. ככה. 10%. 10%. הנה. יאללה, מוכנים? מוכנים. כן. יאללה, קדימה. אין חובה בכלל לסמן את זה, אין חובת דיווח לאף אחד. רק אנחנו הצרכנים יכולים לראות את זה באותיות הקטנות על האריזה, אם אנחנו בכלל מסתכלים, זה גם במקום הנכון. כי זה לא כתוב בצורה בולטת. אתה צריך לחפש את זה איפה מספר הדפים, הגרמים. בעצם חתכנו פה, אתם רואים, אם לוקחים שישייה, אז זה המוצר שנחתכת מתוך שישייה. מה ההיקפים בערך של החיתוכים המרשועה? הם כאילו כל פעם בפעימות. משהו כמו בין 10-15-20%, ודרך אגב זה נעשה גם בפולסים, עוד מעט אתה תשמע. קודם כל בוא נמשיך להגיז. הגיז. מגבוני הגיז הכי פופולריים בישראל. מגבוני הגיז גם קיבצו? מה? מכמה לכמה? מגבוני הגיז הכי פופולריים בישראל, מ-64 בחבילה ל-56, זאת אומרת אנחנו מדברים על 15% שירדו מהמוצר הזה. אוקיי. נפתח טוב? זה נפתח. יפה. רבותיי, שימו לב, מתוך חבילת הגיז גדולה, זה מה שהם קיצצו לכם, בלי להגיד לכם כלום, זה פשוט מופיע בקטן על האריזה, בקטנטן, קטנטן. כן, מה הנקסט? טישו, 10%. הפעם אני אתן לך קונטרה, בוא ננסה את זה. בסדר, 10%, אני מאמר שזה ייקשר. שזה ייקשל, שיקשל זה בסדר, רק שאני לא אאבד יד. לגמרי. יאללה, רבותיי. אחת, שתיים, שלוש. כן, או, עכשיו זה עובד. עד הסוף, עד הסוף, עד שם, עד פה. לא, תבוא מהחלק החיצוני, זהו. בוא תקבץ לי את כל הניירות שם שנחתכו החוצה. בדיוק. אתם יודעים כמה אפים אפשר לקנח עם כמות הנייר הזאת שנחתכה בחורף? טוב, בואו נעבור גם למוצרי מזון, יש לנו פה את הגרעינים. הגרעינים, שים לב, נחתכו ב-20%. 20% בגרעינים? רגע, תביא צלחת, תביא צלחת, שלא יהיה לי פה בלגן בריבן. חברים, אני בסוף מנקה. בואו נדייק, אז זה 20%. אוקיי. וזהו, שימו צלחת מתחת, נו, אני אומר לכם, בואו נתפזר, מה יש לכם? נתפזר, שים. תביא צלחת. זהו. כן, נוכל, יאללה. טוב, טוב, עוד אחד. וואו, בול, 20%, זאת אומרת, 20% זה באמת הרבה, זה הרבה כסף. אני מעביר מחצית שלמה במשחק כדורגל, עם כמות הגרעינים שהם חתכו לכם, החברה, איזה חברה? הססון הקולה. ססון הקולה, שקדיה. עכשיו שים לב, מוצר שנחתך פעמיים, יש לך אתגר כפול. וואלה. אוקיי, המוצר הזה, זה שקיות של ניקול, 25%. 25%? וואו, זה המון. כן. היד, תיזהר עליה, כן. עוד קצת. יופי. אז זה 25%. 25% מהשקיות השפעה של ניקול. מהשקיות השפעה של ניקול. אוקיי, חברים. עכשיו תראה, בעצם כל המוצרים האלה זה מוצרים הרי שרצו להעלות לנו את המחיר.
זו הסיבה בעצם להורדת הכמות. רצו להעלות המחיר בחודש יולי שעבר, קימברלי קלארק, כל הרשתות התנגדו. לא היו מוכנות, עצרו את עליית המחירים, וקימברלי קלארק התחכמה, ובניקול, ובטישו, ובהגיז, בכל דבר שראינו, הורידה את המחיר. מוזיאון השרינקפלציה הישראלי נפתח עכשיו. פה יש מקנייה קטנה בסופר, כל המוצרים שבעצם קיבצו לכם בלי שידעתם, ותראו את הכמויות, תראו את כמות הנייר, תראו את כמות שקיות ההשפעה, הגרעינים, כל זה. טוב, נראה לי שהלקח נלמד. אריה פוליש! שודדים אותנו לאור יום, גם באמבטיות, גם במזון, גם באוכל. תודה רבה לכם. אנחנו עד הסוף בלי פרסומות, רק נספר לכם שבהמשך נהיה כאן עם ניסוי השרינקפלציה. כן, מה קורה כשחותכים פיזית את המוצרים בדיוק במקומות שבהם החברות החליטו לחתוך ולקבץ אותן. נהיה גם עם תחקיר השווארמה של ניב גלבוע, הפעם אחת.